לאבד רגע בחיים מאשר את החיים ברגע. שמי אסי רפאל ברוך, ובאתי לגעת אתכם טיפה במה שקורה על הכביש. במלחמת ההתשה הגדולה הזאת שנקראת המלחמה בתאונות הדרכים. 95 בני אדם קיפחו את החיים שלהם מתחילת השנה בתאונות הדרכים. שנה שעברה שברנו שיא שלילי של 438 בני אדם שנהרגו בכל שנת 2024. אנחנו מפסידים בכל בן אדם או בן אדם כזה שנהרג עולם ומלואו. זה משפחה שנשארת מאחור, זה יתומים, זה הורים שקוברים את היקירים שלהם, שזה נוגד את כל חוקי הטבע, ואנחנו ככה ממשיכים. אם אנחנו במלחמת חרבות בדרך שנה ו4 חודשים, פה אנחנו 78 שנים. ולמה בעצם אני אספר לכם את כל זה? באתי לספר לכם את הסיפור שלי. הסיפור שלי מתחיל במאי 2012, אני נשוי לנטלי, היא בת 31, אני בן 30, יש לנו ילד בן 2 בשם אופק. ובחודש מאי 2012 נטלי חוגגת כמו בכל שנה יום הולדת. באותו חודש אנחנו חוגגים גם את היום הנישואים שלנו ואת היום הולדת של אופק. לכבוד כל המאורעות האלה ב-2012, אני מחליט להפתיע את נטלי ואני קונה לה רכב חדש. במקביל אני סוגר נופש מבצעי, אני איש קבע, ואנחנו יורדים לאילת. נהלים, נבלים, בריכה, לובי, משחקים בלובי, שופינג, קניות. ביום לפני היום הולדת שלה, אני מתקשר לאחותם. ואני אומר לה, מחר אנחנו מגיעים בשעה 5 הבית, תאספי את כל המשפחה שלי ושלה, ותכיני כיבוד, ותכיני בקבוקי שתייה, וקצת אלכוהול, ונרים לחיים. ובבוקר אנחנו קמים, אנחנו מניעים את האוטו. אני נוהג, נטלי יושבת מאחוריי, אופק בכיסא תינוק, אנחנו מתחילים נסיעה. כעבור איזה שעה בערך, בסביבות השעה 2:04, רכב שמגיע מכביש שירות צד, בום טראח, פוגע בנו, הופך אותנו כ-70 מטר, שבאותו 70 מטר אני רואה לבן בעיניים, האוטו נכנס לסחרחורת, עובר תהפוכות, מערבולות. הדבר היחיד ששומעים ברקע זה ילד בן 2 בוכה. יופי. כמה שצעקתי לנטלי, היא לא ענתה לי באותו רגע. אני זוכר רבע שעה של התעוררות ושינה, מה שמסתבר כ-45 דקות, ואז הדלת מאחורי נפתחת, ואני רואה גם את נטלי נשמטת. סליחה, נפלתי פה. מובילים אותנו במסוקים, אנחנו מגיעים לסורוקה. אני עובר ניתוח של 12 שעות, מוגדר כפגיעה רב-מערכתית במצב אנוש, ומורדם מונשם כ-36 יום. אני אעבור איתכם קצת על הדברים שלי. יש לי 4 אירועים מוחיים שעברתי, שבר ב-C5, כל הצעות שלי נשברו. יש לי שבר באגן, שרפת משותקת, טחול כרות, והפציעה, ואלה הפציעות הקלות. הפציעה הקשה שלי, שנקרא לי אבי העורקים. יש לי כאן צינור בסגנון באורך 15 סנטימטר, שהצינור הזה הוא בעצם צינור שהחדירו לי מהמפצע, ודרכו אני חי. ולמה סיפרתי לכם את הפגיעה על האירוע המוחי? ולמה בעצם הזזתי את כל הדברים? כי ברגע שאני מסתכל על יעלי, או על נועה, כל צד שמאל שלי מחוק. ובגלל זה אני מרחיב לי את המקום כדי שאני לא יתקע ברגליים או בידיים במקומות נוספים. נטלי נהרגה באותו יום במקום, בחודש 8 להריונה, ביום הולדת שלה, באופק יצא עם שריטה במצח. לאחר 36 יום שאני קם, בליווי פסיכולוגים וכל האנשים בבית החולים, באים ומספרים לי את כל מה שאירע. כמובן שלא ליוויתי את נטלי בדרכה האחרונה, לא ישבתי שבעה בעצם עד היום, שאנחנו 14 שנים כבר אחרי, ונשארתי לגדל את אופק לבד. תחשבו, איש קבע שבקושי יוצא הביתה, במצב מאוד קשה, צריך לדאוג לשיקום של עצמו, ומגדל איזה זעתות קטן למטה. הזעתות הזה הציל לי את החיים. כשאני הסתכלתי על אופק, ואמרתי ככה, אמרתי, הוא לא אשם בתאונה שלי, הוא לא אשם במה שקרה. ובשביל שהוא יגדל ויהיה ילד שמח, אז צריך להיות אבא חזק. אז הילד הזה נתן לי כוחות.
תוך כדי שהוא נותן לי כוחות, החלטתי שהוא יהיה יותר שמח, אני צריך להיות שמח. החלטתי לקום ולקחת את הידיים שלי את החיים שלי בשני ידיים. התחלתי לחפש. שמעתי את זה לי שנה ונתתי לה את הכבוד הרצוי לה. ומחפש. 5 שנים אחרי התאונה הכרתי את שושי. וביחד אנחנו מגדלים את אופק ביחד מאז. אופק היום כבר בן 15, ילד גבוה יותר ממני. אני ושושי התחתנו, יש לי עוד ילדה ששם שלה מאור. ומאחורי הערים רואים את האופק. ואז באה השמש ונתת את מאור. ומתי? ב7 באוקטובר שכולנו היינו מראש קצת באדמה. 13 ימים אחרי זה הגיע עומר. ועומר נקראת ככה, כי אני ואשתי מאמינים שאנחנו נחזור לקצור שיבולים בארצנו בגאווה. אבל פצוע אנוש לא נגמר בזה. אני כל יום בבוקר קם עם 3 כדורים. אני חווה כאבים בכל רגע נתון, גם ברגע זה. בשנת 21 אני עובר ניתוח חירום, שמשתקים לי שם את מיתר הקול השמאלי למשך 8 חודשים, ושם אני לא מדבר. לקרוא למשפחה שלי זה בעזרת רעשן, רק לכתוב להם מה אני רוצה. ובגלל הפגיעה של הצינור פה, אז כל רגע נתון אני יכול לא להיות פה. וזה משהו שחיים איתו. עכשיו למה אני אספר לכם כל זה? מה המטרה שלי פה? למה באתי עד לכאן? באתי לכאן כדי שאני אהיה האחרון, כדי שנטלי תהיה האחרון. באתי לכאן כדי שלפני שאתם מניעים את האוטו, תעשו את התרגילים שהיא עושה לנו קצת לפני. ותבינו שמה שאתם מוחזים בידיים זה כלי רצח. תבינו שזו מלחמה יותר קשה מכל המלחמות. שנייה אחת לפני ההגה לקחת אוויר. לשאול שאלות. אנחנו נוסעים בבטחה, אנחנו מכירים את הדרך. יש לנו שדה ראייה. אנחנו לא עייפים. הלו, הטלפון פה, זה רק לסנד ואין. אנחנו לא עושים סטורי ומראים את הדרך. את הדרך כל אחד מכיר. הווייז גם מראה אותו מצוין. אנחנו לא עולים לרכב שאנחנו שטויים. אנחנו לא עולים לרכב שאנחנו עייפים. אבל עוד משהו. גם מהמקום הנמוך הזה, אנחנו צריכים למצוא את המקום. המקום שממנו אנחנו מתחזקים. במקרה שלי זה היה אופק. זה יכול להיות כל דבר אחר, הורים, משפחה, משהו שייתן לנו כוח, אמונה כלשהי. כל אחד סוחב מאיתנו תיק. יש כאלה שזה תיק קטן, ובשבילהם זה ממש סיפור ענקי, ויש כאלה שזה תיק גדול, ובשבילהם זה מהמורה בדרך. המטרה שלנו זה לא לתקוע את הראש באדמה. המטרה זה להרים את הראש ולהמשיך קדימה. אני חוזר איתכם מההתחלה. עדיף לאבד רגע בחיים,